ברכת הטוי והמת. מה זה ברכת הטוי והמת? מה זה ברכת הטוי והמת? הטוי והמת זה כלל מתי שיש לשתי אנשים הנאה ביחד, אז מברכים את הטוי והמת. למשל, כגון, מה אתה רוצה לדעת? עשיתי רווח, יש לי שותף, עשינו עכשיו ביזנס טוב, הרווחנו 100,000 דולר ביחד. אני צריך להגיד ברכת הטוי והמת. נולד לי בן. הכל אני אגיד לך, שנוח כתוב דבר ראשון, מה שאנחנו לומדים עכשיו בגמורה בתייניז, שהגמורה אומרת שאם היה עצירת גשמים ופתאום יורד גשם, ברוך השם, שמחים, אז אם אין לך שדה, אז אתה שמח, אבל לא לבד, זה שמחה פרטית. אבל אם אתה, נגיד, עובד בשתי אנשים... יש לי קרקע חקלאית, לבד, פרדס, לבד, תפוזים לבד, עם שותף. זהו, וכיוון, כך כתוב בהלכה. ואם יש לו שדה בשותפות עם אחר, מברך הטוב האמת. ואם אין לו שותף בשדה... רגע, סליחה, יש לי שאלה מעניינת. אם אני נשוי... ואשתי היא שותפה שלי, אז בילד אתם אומרים שכן אומרים הטוי והמתי. רגע, מה ההבדל בין ילד לבין הפרי? אשתי גם שותפה איתי. הילד שייך לשתיכם, הקרקע לא שייך לשתיכם. למה? היא הביאה את הקרקע, אתה הבאת. עבדנו ביחד. אתם עובדים ביחד עם השאלה של מי זה שייך. אם היא מביאה למשל נכסי מינוג, שזה הקרן שייך לה, מה זה נכסי מנוג? תלמד קצובת. שם יש שהאישה מכניסה שדה בחתונה, היא אומרת לבעל, יש לי שדה? היא מביאה נדוניה מהאבא שלה. אז הקרן שייך אליה, והפירות שייך לבעל. זה נקרא נכסי מנוג. מנוג? מנוג, כן. זאת אומרת, אם משבר מביא עכשיו דירה לחתן... אם נותן דירה לחתן, אז הוא נתן לך את זה, לא לאישה. אז הוא נתן לך חוסר שלו דירה. עוד הפעם, תבין טוב. ככה חקלאי. הוא אמרת טוב לדוניה. הוא נתן לכם דירה, ברוך השם. הוא זה לחיות. עכשיו, הקנה מביאה גם עוד, נגיד, לדוניה, אתה אומר שדה, שיהיה לכם פרנסה. הוא מביא לי עסק, חנות. כן, חנות. חנות. אז הוא יכול לעשות את זה בכתובה, יכולים לעשות את זה נכסי מינוג. שמה? שהקרן שייך אליה, ואתה תרוויח כסף, ויהיה לנו פרנסה. כן, הקרן שייך אליה. החנות עצמה, אם יהיה גירושין, הוא לא יכול להגיד חצי מזה, הבנתי. זה אני אומר לך, זה נקרא נכסי מילוק. איזה עוד דוגמה לטוב המתי ועושים? איזה עוד, אמרת לך, נולד לו ילד, גם הבעל וגם האישה. כן, זה כך כתוב בהלכה. ילדה אשתו זכר, מבורך הטוב המתי, וגם היא צריכה לברך. ואם זה נקבה? ואם זה נקבה, אז השמחה לא כל כך גדולה. לא אומרים הטוב המתי. כן, כן. מה? מעניין. ואפילו אוכל, אם נולד לו בת, אם נולד בת, אין מבורך על זה. וואו. כן, כך אומר, בת לא, רק לילד. ואפשר דעת, ואפשר דעתה משום דעי אישה, שאינו מצווה ספיר רביעי, לא אינו מניחה לו בזוכה. היא לא מצווה על פיר רביעי, נכון? אישה לא מצווה? אישה לא מצווה, בטח, רק איש מצווה על פיר רביעי. אישה לא מצווה, אישה רק... מה זה פרור רבו? למה בלשום זה רבים? להביא ילדים. אי אפשר להביא ילדים בלי אישה, זה ברור. אבל היא לא, היא רק מסייעת למצווה. אבל אין לה חיוב במצווה. כן, הרב בפירוש אומר את זה. אין לה חיוב רק לזה. אז ממילא, כך הוא אומר. בסדר?